עכשיו זה מצלם, אתה אומר? ריק, כתוב ריק? כן. אבל אתה יודע שאני עושה זום, לא רואים כל כך טוב? יורם? יורם? שלום. תגיד לי יורם, שומעים את הקול גם? יורם השמן. יורם, תסתכל יורם. חמצים שקל. ואתך, מה אתה רוצה? מה זה? זה? מה זה? זה? חמצים. אבל מה שאני מדבר? מה זה? אני חושב שאני מחכה שאתה נראה אותי עם בדיוק. זה לא מתיגע. זה יום הלב. אני מאמין. אבי, זה לא מתיגע. שלום. שלום. תודה, ששרון תסתכל. מה זה בארצות הברית? קוראים לזה מה? מה זה בארצות הברית?
תשימי לה את הזה. היום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת. נגמר לזה? נגמר. תשאיר תמונה אחת. היום יום הולדת, היום יום הולדת, מי אתה מסתיר? זוז לשם. מי אתה מסתיר? זוז לשם. תוריד את היד. שלום, יהודה. נו, צילה אתה. מה? כולל... נו, שתקווה את הנרות, יודעת? לא. מלכה, תורידי את הראש. אני מצלם את שוורסקה, תורידי את הראש. חמסים שקל על הצילום. אופ, מה קרה? רואים אותה. רואים? אתה מעביר את זה יחד עם זום, לוקח לזה זמן עד שזה מתאפס. יאללה, נו, קדימה, שוש. נו, שושי, בואי, נו, תארגני את הכיבוד. נו, קדימה, שושי. יאללה, איפה זה? איפה קטר? אחת, שתיים, לא תראה כלום. טוב, מי לוקח פיקוד, נו? יורם, נו, חלב את העוגה. למה יורם? זה עוגה. מה? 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 גברת. גברת. אני. לא, רק אני. מה? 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 מ
להרים אותה על הכיסא, צריך לקרוא. בוא, אבי, עדי, להרים אותה על הכיסא. בוא, בוא, אבי, בוא. לא קמת את כולם, לא קמת את כולם. יא, צריך לראות. להרים אותה. כן, כן. מה, זה הביא את הריות. צריך להרים אותך על הכיסא. סליחה. רגע, רגע, שנייה. שנייה. תביא את הקרטיה. זהו, זהו, מספיק, מה זה? יאללה, נו, תרימו אותה, נו. השיר אותה דלוק, נו. חכה. יאללה, נו. עכשיו גבוה, גבוה. בת שתיים. חמש. הבנת אור הכל? קרוב, אתה עושה זה יפה. לא. גלית, איפה שרון? הנה שרון. אה? בוא מכאן. לא תזהרי. תזהרי שרון. לא לרדת בבוד פורצל. לא, היא לא תלת. לא לרדת, גליתי, בואי לפה. בואי לפה להתגלת. יאללה, יורם, בוא מקדימה, תראה אותה מקדימה. אולי תסתלקי הצידה. אל תרצי. אולי תזוזי הצידה מהתמונה. אני לא מוכנה, אני מצטערת. אני לא באתי בשביל שתצלם מכל מיני פינות משמעות. אבל מהפינה השנייה אפשר. איזה קטנה זה לי משהו. וכמה שרון גדולה מגלית? שרון שרון.
תראו אותם ספונטני, עזוב, מה שמי עשו יעצו. הנה, זה שמי יפה. אתה צריך לבוא מאחור, אני תלך מהצד השני, מאחוריהם. חגלית לא יודעת. לא, לא, אתה לא יודע. לא, קרה לך. זוזי משם. אני לא רוצה לצלם אותך, את שלא תסתלקי, אני לא מצלם. בוא תצלם אותה מהגב שלה, מפה. לא רוצה שתצאי בתמונה, לכי מכאן. אני לא רוצה להיות בתמונה, אני רוצה לשמור עליה, בוא הנה. לא רוצה. אני מצטערת, אני רוצה תמונות יפות, אני לא מתכוונת לשבת ולהשתלם סתם. תן לי את זה ביד. לכי מכאן. תן לי את זה ביד, נו. אני אשים לך יד על המצלמה. בוא. יואו, אתה מנוי באלפטר? כן. תעזבי, תלכי מכאן. ממתי אתה מנוי? שנה, שנה. כן? תזכיר לי שאני צריך לתראה לי אם אני רוצה לעיין, לראות אם יש איזה משהו שמתאים לי פה. יש להם ספרים עם כל מיני פרויקטים. תן לי לתת להם רגע את הילדה שלי בסדר? קקו. נדנד, נדנד, רד עליה לברד. גיל, עוד מעט גיל בן שנה. שלום, תעשי שלום לאמא. שלום, מה את עושה? מתנדנדת? כן. את עולה למעלה לעשות מגלצ'ה? כן. טוב, אבל תיזהרי. גליתי עולה על ברזלים. לך. הופה. תעשי שלום לאמא גלית. שרוני, איפה את? הנה שרון והנה גלית. גלית, תסתכלי לאמא. היי. שלום. גלית, תעמדי, בואי תעשי גליצ'ה. גליטוש, עכשיו. הופה. ואיפה גלית? גלית, גלית! שלום, הנה גלית. אנחנו בגן בגבעתיים, ליד הבית של שלום ושושי. גליתי! והנה גיל על הנדנדה. קוקו! אה-אה? קוקו! אה-אה? איפה את רוצה ללכת? לא לרדת, תיזהרי! גלית! ואיפה גלית? הופה! יאללה, נו, נתגלת. הנה, נתגלת. בואי. כל הכבוד. את יורדת? בואי. יופי. שלום. לאט. למטה. נדנד, נדנד,
שרוני. רד עליה לברד. הנה שרון. תיזהרי גלית. די, תתני גם לשרון להתנדנד. בואי תעשי לגיל נדנד. לא להרביץ, לא לעשות זוזי. בואי. שרוני, תעזרי לה לשבת על הכיסא יחד איתך. היא לא יודעת לשבת לבד. טוב. שרוני, שלום, תעשי שלום שרון. שלום. כפיים. איפה ליאור? ליאור שמה? בואי נצלם את ליאור. לפחות סמפוקוס? ודאי. איך זה סמפוקוס? פה. תפוח להשתכה. תביא לנצלם. שושי! שמי את גלית גלית. שושי לא מסתכל. עזבי, ספונטני. לקחה לה את האופניים. גלית! הנה, נראה ככה, ככה, תביא אותו ככה. ככה, ככה, ככה. זה גניבה איטית. היא עשתה לה מה שהיה, עשתה לה. שבוע שעבר. צודקת. שרון, לא רחוק, שרון. שרון. ליאור. רגע, לבד, אני לא רוצה להסתכל. ליאור. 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 מה קרה? איפה הבקבוק? את ירדה לה לבד? שרוני, לא על הכביש. הרי לא תתן לה ולא תעלה בעצמה. שרוני, תיק תקי כדי להתקבל אישור. תני לה שתעשו משהו. תוריד את הילד לדשא, אולי תצא איזה חרה לאכול. אני מחליפה להם ונלך. מחליפי גם לי, בואי הנה.
בוין. שלום. רגע. זאת אשתה של בוש. שלום, צלם אותו. ליאור, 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 ליאור. זה קרוב מדי. ליאור, בסדר. ליאור, פה, פה. פה. שלום, תראה מה הוא עושה לה. רגע, אותך עוד לא צריך להחליט. כן, בתיק שיום, תוציא תשע. אני אלה הביתה ואני תפסיד. לא, הכל השלום במקפיא עדיין. נו, אז מה? יאללה. תלם לה את התחת. שרון, מספיק לפקוד, שרון. ליאור, ליאור, ליאור. ליאור! תזערי! שרון! שרון! לא! בטלפון יבכה, זה כואב לו! נכון? שרון, טוב, אנחנו הולכים לישון, שרון מוטט. אנחנו הולכים לישון. שלום, זה לא... עזוב את המסך. שושי, יש תמונות שחייבים לצלם. נו, שרון, תעלי. לא, קיך. קיך, שרון, תזרקי.
זהו, בואי. נו? נו, תתגלצי, שרון. נו? שרון, אתה פרס לגן. יאללה, בואי. די, מה את רוצה לעשות? יאללה, נו בואי נעשה. שרון תעשי ואני מסתכל, נו, טוב? עוד מעט. היום יש יום הולדת לגיל, ואנחנו בגן של גלית, והנה חנה הגננת של גלית. כל ההופעה שלי אני מדבר, ובגלל שהילדים האלה רוצה שיבינו, ויש לי בקשה להיות בשקט. לא לכם אני אומר שקט, אלא גדולים. בסדר? טוב, ילדים, עד עכשיו הייתי זמר, אני עכשיו משתתק לקוסם. כל בלילה השתעממתי, התחפשתי להערה ולבש לי פיתה. עכשיו אנחנו קוסמים. מה שרון? לא תאמינו, תאמינו פיתה. לא תאמינו. שרון, תני לי קצת רוח על המשרד. יופי, אחת, שתיים, שהפסם אומר רק שלוש, שרון, תראי מתוקה. אני אעשה בין הכדור, בסדר? תני לה קצת רוח. יופי, אחת, שניים. אני? מה אנחנו עושים, אה? תחי את היד, עכשיו תסגרי את היד. עכשיו לא לפתוח את היד, ילדה מתוקה, תגיע עליי מתוקה שלי, הייתי מטבחת בצבע אדום, את יודעת למה אני שם אותה פה על היד? כדי לעשות פה חור, ואני מבקש לך עכשיו תזרקי את המטבחת למעלה, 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 תזריקה, אה! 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 ילדים, רק רגע, אני אסיים את הקטן. ילדים, אני רוצה להגיד לכם דבר אחד. הקוסם לא מעשן, אני סתם הדלקתי סיגריה. אבל מה אני אעשה עם הסיגריה המגעילה הזאת? אבל יש לי מאפרה, אני אקבל אותה. אחת. די, זה הקוסם אומר. בואו ונמחא להם כפיים ילדים לשניהם, אני לא רוצה להם. ילדים, זה סתם היה קסם. בואו ניגש עכשיו לעניין. ילדה מקסימה יש לי פה, קוראים לה. שרון. חמוד ילדי, אתה רוצה לעזור לי להכין עוגה לשרון? בסדר? בואו נבוא. תחזיק את המקל ככה.
עדי, יש לנו חוסיר קטן, אני רוצה שההוגה הזו תהיה הכי שתאימה בעולם. מה שאני עושה, תודה רבה. ילדים, לימדו אותי אתמול להכין הוגה, עכשיו אני אכין אותה. קודם כל, להוגה מתוקה, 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 אנחנו נשים הרבה הרבה מלח, איזה כן! ראיתי. אה, נזכרתי, אמרו לי לשים פיפיל! אה, נזכרתי, שחקתי כמה לימונים, איזה כן! לימונים! אני רוצה שאני אוכל את ההוגה הזאת לבן, בלי לימוד החוסים. השם, תחזיקי את החוסים, תמשיך להרבה חמוד שלי, תחזיקי את השיח חמוד שלי. אני רוצה להביא עוד קצת פלפל שיהיה לנו פה. עוד קצת פלפל? יפי! והקוסם אומר אחת, הקוסם יגיד שתיים, שאנחנו נגיד גם שלוש ילדים. אנחנו נחפה על הסיר שהעוגה תחמה, תאימה, מתוקה. נכון, כמו שיגיד. עדי, תן לי שלוש מכות פה ותגיד יום הולדת שמח. יום הולדת שמח. קיבלתי זרם. אני יודע למה קיבלתי זרם שהיה חשמל. אבל אני רוצה לראות אם על העוגה יש קצת דובדובנים, סוכריות. אני חייב לראות. הבנתי? אני בחיים לא ראיתי עוגה מסתכלת עליי, ראיתי שני עיניים! חמודי, מה עשית לי פה? אני חייב לראות איזה מין עוגה זאת, ילדה. אני בחיים לא ראיתי עוגה זאת. בואי, בואי. בואי, מתוקה. בואי, שביקה. תראה את המחיר. תגידי ליונה, בואי אליי. איזה ילד מתוק, מי אבי חמוד שלי? לא, היא לא תשב לך על הראש. אנחנו נגיד לה, בואי לפה. בואי נעמוד את הנכון, לא גמרנו. לא, עדי, תראי מה זה. לא, שרון, בואי נרדים את היונה, בסדר? בואי נרדים אותה, היא פוחדת מאוד מהיונה. עדי, שים לב חמוד שלי. תגיד ליונה לישון. לישון. שרון, תגידי ליונה לישון. היונה פשוט נרדמה ונמחה לה כפיים עכשיו. היא לא רוצה לישון, היא רוצה לראות ילדים חמודים פה. יונה המתוקה שלי, עכשיו אנחנו רוצים להמשיך את ההופעה. קדימה. יופי. הלאה, יש לנו פה עכשיו קוסמת קטנה. בואי חמודה שלי, קומי על הכיסא תעמדי. אין לנו יותר יונים. אני לא אעשה יותר יונים. עדי, אני יכול לסמוך עליך, ילד חמוד? כן? כן, אני יכול לסמוך עליך. תעשי את המקל. ילדים, שימו לב, כמה כדורים יש לי פה? שתיים. כמה יש לי בפנים? אפס. אפס, אחד, שתיים. ואתה רוצה להגיד שהכדורים זה? כן, זה כיף. אז בואו נכסה עליהם שלא יברחו, ואני רוצה לשמור לי על הכדורים, טוב? יד למעלה, שמור עליהם. חמוד, לא לעשות כלום. עדי, את מוכנה? עדי! אתה מוכן, נכון חמוד שלי? אתה שומר, נכון? אז יש לי פה אקווריום קטן, בוא ננקה אותו יפה. שרון, תסבירי מה מגיע עכשיו עד שלוש. שתיים, שלוש, קדימה. שמור על הכדורים. תסבירי עד שלוש, קדימה. אומרת בעל, תהי לי פה שלוש מכות. עוד אחד, עדיין? יפי, כל הכ... מה? למה לא שמרת על הכדורים? אה, אני אמרתי לשמור, נכון? אתה לא יודע שיש לי פה קוסמת קטנה? תהי לי, בבקשה. אתה ראית שרון? הוא לא שמר לי על הכדורים. יש לי פה כדורים? לא, בטח שלא. אין לך את הראש שיש. הוא שמר לי על מטפחת, אני טעיתי לך את המטפחת. שרון, את מי את מזמינה לי עכשיו? נו. אופק, חם לך? בואי, בואי, בבקשה לידה.
ילדים חמודים. שימו עליהם מתוקים שלי. תשיבת. ילדים חמודים, ילד שיש לו יום הולדת, בדרך כלל יש לו זר פרחים על הראש. אבל אנחנו רואים פה זר מאוד מאוד יפה. אבל יש עוד כמה פרחים שאתם לא רואים אותם. יש לנו ריח יפה כזה? אבל לא נורא, אני אקח אותה. שרון, לא רק לפרחים, כי את הזמנת הילדה בשביל לך. אני מסיפה את היד, אני מסיפה את היד, וזה פרח. שלום, ילד מתוק. אתה עומד פה, אתה יודע למה? יש לך פרחים שיש לי הרחם. כן, היה פה פרחים. אני גם, ותמכו לה כפיים ילדים. שמעתי היום. יופי. ועכשיו, אם אנחנו בנושא פרחים, שרון, איזה צבע של פרח? אתה הכי הרבה אוהב. בסדר, היא הבאתי לך פרח אדום, איזה כיף. תגידי לי את האמת, יש לו ריח? אין? אז תעשי לי קשר עכשיו שיהיה לו ריח, טוב? כן? מקוקו סמר, הכל היא יכולה. אני לוקח את הפרח ואני אומר, אחת, שתיים, ושעה. אוי, בואי. אוי, בואי, הפרח נשאר פה. תני לו רוח שיהיה לו ריח, תגידי. יותר חזק. יופי, מה יש לו קשר? מה אני עושה עכשיו? אני אעשה את זה עוד הפעם. וכיוון שבלעתי את הפרח, אני אעשה את זה עוד הפעם. ילדים, הפעם יש לי סגול. אם אני אזרוק אותו פנימה, אתם יודעים איזה צבע הוא יהיה, נכון? סגול, איזה כיף. עוד הפעם. אחד, שתיים, ושע... מתפרח. ילדים, עכשיו. ברגע שאני תשיף לפרח יונים, אני אגיד לכם... שרון, את שמה את הפרח בפנים, ואת אומרת שלום. בסדר? ואחר כך כולנו נצעק יום הולדת שמח. ופה נראה מה יקרה לפרח. בסדר? שרון, בבקשה, תשימי את הפרח בפנים, תגידי לילדים שלוש ארבע. יום! יופי, תודה רבה לכם. תודה חמודה, שרון מותיק שלי. תזמידי לי מהר בין בעלת החוצה. את מי? את מי? תסביר, תגידי השם שלו. כן? בוא, לשבת מטח, זה משהו יעמוד. איך קוראים לך חמוד? ניר. ניר, נתחל לניב כפיים ילדים. ניר, תראה מתוק שלי. אני נותן לך חבר טהור, בסדר? אבל לפני כן נקשור. לא תאמינו איזה קוסם הגיע פה עכשיו, איזה כיף. תחת החבר תקשור. שרון שלי, קבלי חבר ממני אדום. אבל לא לבלוע אותו. ניר חמודה, חיילה. והקוסם לוקח עוד חבל כחול וקושר גם אותו. ויש לנו עכשיו שלושה חבלים. עד כחול, עד אדום, עד אדום. אם אתם שמים לב ילדים שזה קשור לבד, אדום לבד, כחול לבד. שרון, רוח. לא האמנתם, אבל תאמינו עכשיו עוד קצת רוח. יפה ותמחו לכפיים. רק עושה רוח, יש קסם. אבל אם היא כבר חיברה לי חבלים, אנחנו עכשיו נחבר חישוקים טבעות ברזל. ובואו נראה איך עושים את הקסם הזה גם. שימה לב, שרון, תקני בבקשה את החישוק הזה. תבדקי אותו מסביב ותגידי לי אם יש איזה פתח. חמודי, גם אתה תבדוק את החישוק הזה מסביב. תבדוק, תבדוק מסביב. תראה אם יש איזה פתח באיזשהו מקום, אני מרשה לך. שרון, נתוקה שלי, לבדוק חמודה, קדימה. אבל נעשה את זה לאט לאט שתבינו ילדים. מה? את עושה את זה. שימו לב, אחת, שתיים. שרון, קחי עוד אחד.
תשכח את השתיים האלה שחיברתי ותנסי לפרק את זה, בסדר? קדימה. שרון, את יודעת איך מחברים? אני אלמד אותך. תקריא את זה, תקריא אחד. תקריא. את עושה תנועה כזאת. בסדר? שרון, תקריא בבקשה. תקריא מה ידעתי את הפשרה. קדימה. לא, לא הרבה פעמים. תקריא עוד אחד. תסתכלי מדוקה. את עושה תנועה כזאת בינה. זה בבקשה מדוקה. תקריא לכולם. לא! את רוצה עם שתי ידיים? את תחת לעשות. שרון, תראי להם, שאת קוסם, תראי להם. אה, בסדר, לא, אני הבנתי. חמודים. לא יודעת. בוא נגלה לילדים משהו. ילדים, כמה קוסם חיבר? בוא נספור. 1, 2, 3, ו... עכשיו אני אגלה לכם. עכשיו אני אגלה לכם מה שרון אוהבת לעשות בגן. בוא נספור 1, 2. 1, 2. קיבלנו מפני נדמידה. שרון אוהב את השמת ומצטנד, איזה כיף. אבל אני אגלה לכם מה הילד החמוד הזה אוהב לעשות בגן. בואו נזכור עוד הפעם עד 2, 1, 2. אוהב לשחק בכדור. אבל הכדור הזה יהיה לנו לפרח. והפרח הזה יהיה לך נקבל עכשיו שרשרת. בן! נקבל לאולימפיאדה. ובואו נזכור לנו כפיים קצת חמודים שלי. אבל הקוסם יגיד 1. הקוסם יגיד 1. איזה ילד מתוק, חמודי, יש לי שאלה קטנה אליך. איזה צבע אתה רוצה? אדום, צהוב או כחול? מה אתה מעדיף? אדום. אדום, תחזיק לך את האדום. ועכשיו אני אפנה לידה בקיצה שלנו. עול, יש לי ביד השנייה צבע. ויש לי את הילדים, אני רוצה לתת להם שלושה תקליטים בצבע אחיד, נכון? שחור ולבן, ומצד שני שחור ולבן. בין שני אצבעות תחזיק את התקליט, ופה תקליט, וגם אתה תקליט, בסדר? עכשיו אנחנו רואים שלושה תקליטים שחור ולבן, ושלושה משפחות צבעוניות, ובואו ניגש אל הכתם עצמו, בבקשה. שחור ולבן, נכנס ישר לתוך הפנימה. התקליט השני, גם כן לתוך התקליט השלישי, קצת תקליטים. עוד פעם, יופי, מתוקה שלי. עכשיו תני לי מטפחת, תני לך קצת רוח. יופי. ילדים, התקליט הראשון הפך להיות כחול ולבן. בואו ניגש לתקליט הבא. מה את רוצה, קצת רוח או אדום? קצת רוח על המטפחת. יופי, היא לא רוצה שהילד החמוד הזה ישתעמם, תחזיק לך את התקליט, בסדר? איפה אתה? אני כל הזמן איתי חמודי. קצת רוח, שרון! שרון שלי, קחי מהר את התקליט. לא. את התקליט חמוד השני, תמשכי אותו לבד. תחזיר אותו מפה. תחזיר אותו. יופי. שרון, מה התקליט? מה את עושים? שום דבר ומחמה עם רפיים! תודה רבה. איזה שני ילדים הקטנים. תודה רבה לך חמודה, איזה ילד 10. שם מותק שלי. הלאה, שפט תהיה מזמינה לי עכשיו. אה? ביי. מור. מור. לפני שאני אמשיך, אנחנו נספר סיפור לילדים קודם כל, בבקשה? ולסיפור הזה אני רוצה לך. ילדים חמודים, לשרון אני נותן חבל, תראו את הענק. בואי נראה, אתם ארוחים את זה. גם פה יש. כך שיש. ואנחנו ניתן למור שלנו חבל פחות ארוך, ואני לוקח את החבל הכי קטן. אני רוצה לספר לכם סיפור יפה מהחיים. היו שלושה אחים, שזה הילד הקטן בבית. שימו לב איזה קטנצ'יק שהוא. לקטנצ'יק הזה יש לו אח גדול! הנה הוא! איזה ענק! וואו! ולקטנצ'יק הזה יש לו עוד אח שהוא הבינוני בבית! איזה כיף! שלושה אחים. יום אחד הקטנצ'יק הזה בא מהגן. הנה הוא! יחליט להרגיז את האחים שלו. אמר להם, אמא אמרה שאותי אוהבת הכי הרבה. למה? אני הכי קטן בבית. איזה כיף! אז הוא הלך לישון. פתאום בא הגדול אומר, מה פתאום? אמא תמיד אמרה שאותי אוהבת הכי הרבה. תראו את הענק אני, איזה גדול, אני הבכור בבית. מה פתאום שהיא תאהב אותך יותר?
הוא הלך גם מול אישו. פתאום באה בינוני, אומר, מה פתאום? אמא תמיד אמרה שאותי אוהבת אחי אבי, למה? אני באמצע. אני לא קטן? גם לא קטן. איזה כיף, אני באמצע. כשהם הלכו לישון שלושתם. באמצע הלילה התעוררו מהשינה. החליטו להתווכח, אמא אותי אוהבת יותר. והשני קם, אמא אותי אוהבת יותר. והשלישי אומר, אמא אותי אוהבת יותר. הרביעי זו אמא קמה. היא אמרה, אני אעשה לזה סוף. כשנסה לחדר תפסה אותם מהאוזניים, אמרה להם ילדים שלי, אתכם אני אוהבת שווה ושווה, על מה אתם מתווכחים? כשהילד הקטן קם מהמיטה, ראה את עצמו גדול, השניים האחרים קפצו מהמיטה, ראו את עצמם גדולים, השלישי הצטרף אליהם, אנחנו גדולים. אמא אוהבת כולם במידה שווה. כשהם הלכו לישון, איזה כיף, אמרו לא נתווכח יותר, אנחנו ילדים די גדולים. פתאום בא השרון ונתן להם רוח. בכל יום הולדת שאני הולך, תמיד הילדים שואלים אותי, איך התחלת להיות חוסם? איך אתה עושה קסמים? איך אתה עושה? וכל הזמן אני שומע את המילה הזו, איך? אז אני אספר לכם באמת, כשאני התחלתי להיות חוסם, הייתי ילד קטן בגיל 7, הייתי בכיתה א', כל הזמן אהבתי לעשות קסמים בכיתה לילדים, עד שיום אחד המורה שלי אומרת לי כבר, תעשה לי קסם. אמרתי, המורה, אני מתבייש. אל תתבייש, תעשה לי קסם. אמרתי לה, בסדר, המורה. אני אעשה לך קסם. אמרתי למורה, יש לי שרוך באיזה צבע, היא אמרה לי צהוב. אמרתי, המורה, אני אוכל לסופול את החייל. היא אומרת לי, נו, מה אתה עושה איתו? אמרתי לה, אני אומר, אברה כדאברה. היא אומרת לי, אמרתי, אני מושך אותו ואת השני, ואתה אמרו ברוד. אמרתי למורה, אני קושב. המורה, תגיד, יגעת צבע צהוב, נותן קצת רוח, יוצא צבע ורוד. היא אומרת, איך אתה עושה את זה? המורה, אני קושב. היא אמרתי, תפסיק. אחד, שתיים, ו... אמרתי למורה, את רוצה לראות את השרוך הצהוב? הוא הצליף בכיס! היא לא האמינה לי, עד שלא הכנסתי את היד. הוצאתי את השרוך. ואז התחילה למחוא לי כפיים כמו שאתם מוחאים לי גם. תודה רבה לכם, חמודים. יופי! חמודה. תתחיל לך מקל קסמים. מקל קסמים. יופי. ובואו נעבור על הקסם הבא. קצת מוזיקה. יש לנו את קופסת הפלא שיש לדלת אחד מפה. שרון, תחליפי בבקשה יד. יד בפנים. ועכשיו אנחנו בטוחים שאין לנו שום דבר סימה חוץ מהיד שלי שנמצאת עכשיו. והקוסם אומר אחת, והקוסם יגיד שתיים. אתם יודעים מה? נשים משהו בפנים, בסדר? שאנחנו נהיה בטוחים שיש לנו משהו גדול. קובייה כמו בגן, איזה כיף. אחת, שתיים, שרון הקובייה פה, בסדר? כמו בקוגיה פה, בסדר? יופי, לדעות מתוקות. תנו לי שלוש מכות, תגידו יום הולדת שמח! שלוש מכות, קוגיה, תגידו. יום הולדת שמח! מי נתן לי זרם זועד? רגע! חבר'ה, נתן לי זרם? אתם הבנתם מה שקרה? הקוגיה ברחה לי מפה, אפילו אף ילד לא אמר לי, הקוסם הקוגיה ברחה! עכשיו אני חושב שאתה... אבל ילדים חמודים, מה שקרה פה לא קרה כלום, אלא רק תמחו כפיים לשני הבנות. תודה רבה. עכשיו ילדים חמודים, לפני שאני עובר לחלק הבא של ההופעה, בואי אליי ילדה מתוקה, תעמדי בבקשה פה. מור הביאה פרחים מתנה לכבוד יום ההולדת של שרון. תחזיקי בבקשה את הפרחים. שרון, היא עוד מעט תביא לך את כל הפרחים האלה, טוב? את רוצה אותם, נכון? כן!
אבל לשרון שהבאתי לה מטריה, מטריה פתאום נהיה לי יפה. כן, יש לנו את כל גילי הקשת שלה. אחת, שתיים, וזה שלוש. תודה. תחזיקי את המטריה בצורה כזאת. חמודה שלי. תחזיקי את הכל. טוב? יאללה. כן, מתוקה שלי. אני רק אשאל אותה שאלה. טוב, נזכיר את אותה? יופי. חמודה, איזה צבע של נוצות יש לי? בטוחה שזה צהוב? אני אשאל את מור. מור, זה צהוב? אני אשאל את צהוב. תמוד, איזה צבע זה? ילדה, נדבר את אמת, אני יודע, אני מדבר את אמת, אבל לא נורא. איזה כיף של ילדה. חמודה, תחזיקי עכשיו את המטריה כאן. תפי לי פרחים אחד אחד. בוא נראה מה הבאת למתנה. אדום הבאת לה? כן? תני לי אותו לאדיה, תקשיב אותו. יופי. יש לו ריח? אה, מדגדג אותך? אז נשים אותו פה, למה הוא מדגדג? שחור, זורח, מדגדג, נשים אותו פה. הלאה, הלאה, מודקילים. פרח קדום, איזה כיף. אני חושב שזה לא מדגדג. הלאה, תביא עוד פרח. וזה בטח לא ידגדג אותך, אז נשים אותו פה. הלאה. אוי, הבאת לה גם ורוד. איזה כיף. ומה עוד הבאת לה? עוד ורוד קטן, איזה כיף. הלאה, ומה עוד הבאת לה? אדום. טיפום. ואחרון חביב. שרון, את רואה את כל הפרחים? כן? אנחנו נסגור את המטריה עכשיו. עם כל הפרחים. את רואה את הפרחים בפנים? כן. יופי, עכשיו בואו ונסגור את המטריה כולה. אני רוצה תשמרי לי על המטריה עם יד אחד פה ועם מקל קסמים פה, בבקשה. תנר? שרון. היא ילדה טובה, אני יודע, כי שום דבר לא יקרה. אבל לך אני אתן את סל הפלא, לא לפני שנגיד אחת, שתיים, שלוש, איזה כיף. תגידי אותו, אתה יודע. לא, את רוצה לשבת על זה? טוב. היא יודעת מה היא רוצה. זהו, תגידי על זה, שלא יקרה כלום. סל הפלא יש לנו, המטריה עם הפרחים. המקל הקסמים, קצת מוסיקה גם שיהיה לנו, איזה כיף! והקוסם אומר אחת! הקוסם יגיד גם שתיים! בוא נחביא את המטריה לשרון עד שירד גשם. חמודה, תני לי שלוש מכות ותצעקי חזק יום הולדת שמח! יום הולדת שמח! איזה זרם! אוי ובואי, כל היד כואבת לי! תני לי שלוש מכות בעדינות. די! שרון, אני חייב להוציא את המטריה. אני קיבלתי זרם כזה חזק שאני מאוד מקווה שלא קרה כלום. בסדר חמודה שלי? לא קרה שום דבר, ילדים. אני אומר לכם מניסיון שלי, לא קרה כלום. אל תבעלו, שום דבר לא קרה. אנחנו נעשה את הקסם הזה עוד הפעם, ואני יודע שלא קרה שום דבר. אני יודע שלא קרה שום דבר. איזה כיף! מה? תחזיקי את החמודה שלי! שרון! תראי בסוף! שרון, את חייבת לשים חמודה שלי. אני מאוד מקווה שאצלך לא קרה שום דבר. היא ישבה על הסל, שמרה עליו, ילדה מתוקה! מאיפה באת לי את מור, תגידי לי, אה? תראו למה שהיא עשתה! היא פירקה את המטריה והיא שלחה לשרון רק את הכיסוי. תחי אותה מתוקה שלי. אבל חמודים שלי, לכבוד יום ההולדת. את בזוק עוד פעמת? אוי בואי לי. בואו ונמחה להם כפיים ילדים. יופי, ילדה מתוקה. מור, תודה מתוקה שלי. נמחה לה כפיים, ילדה עשר. תודה מתוקה שלי. ותודה רבה גם לשרון. שרון, שבי מתוקה, אני אגיע עכשיו. בסדר? ועכשיו תנוחי ואני אזמין ילדים אחרים עכשיו, בסדר? ילדים, לפני שאני עכשיו עובר להצגה מצחיקה, דברים מצחיקים, אני רוצה לעשות משהו מאוד נחמד. ילדים, אני יודע שבגן אתם משחקים עם קוביות כל הזמן, אז יש לי שאלה קטנה, כמה קוביות אתם רואים פה? שלוש! בואו נראה באמת אם יש שלוש. יש לי אחד בצבע? צהוב! צהוב. הקובייה השנייה בצבע? צהוב! והשלישית בצבע? צהוב! איזה כיף! אין לנו שום דבר. בואו נראה מי החכם פה. אם הקוסם לוקח צבע ירוק, על הירוק מניח צבע צהוב.
ועל הצהוב מניח צבע אדום. למה זה דומה? למגדל. לא מגדל, לא. לרמזור. רמזור, נכון. ירוק, צהוב ואדום, וזה כיף של ילד חמוד. ועכשיו אני אשאל אתכם שאלה. מה הקוסם שלנו? לא הקוסם, אני גם עושה אותו דבר. חמודים, מה הנהגים שלנו עושים באור ירוק? טייסים, אבל פה בארץ הם טייסים כולם. זה יש לנו הרבה תאונות. מה הם עושים באור צהוב? עוצרים! עוצרים! לא! מתכוננים! מתכוננים, נכון! ובאור אדום? עומדים! עומדים! איזה כיף לשמוע מילדים כאלה חמודים שעומדים לקוסם שבאור אדום צריך לעצור. נכון, חמודים? נכון! עכשיו יש לי שאלה קטנה. מי מהילדים זכור לו שאבא שלו נסע פעם באור אדום? לטעות, שרה מצוות. כן, יש פה איזה ילד שאבא שלו נסע באור אדום פעם? לא! אין? לא! אין? למי אבא נסע באור אדום? שרים יד? מי? אבא נסע באור אדום? בוא אליי, בוא. בוא, בוא, חמוד, בוא. בוא, אני לא שוטר. אני רוצה לשחק. בוא, אני אתן לך רק מפה קסמים ביד. בוא, לך. בוא, יאללה, נו, קדימה. אני אקדיש. מה? אני בא לשמור. איך קוראים לאבא? איך? בוא, בוא לידי. תגיד לי רק איך קוראים לאבא וזהו. בוא, בוא, חמודי. איזה מזוק אתה. אתה ילד מקסים. מי רוצה לבוא אליי? אני. אוי, זה ילדים חמודים. אני מדי. בוא אליי, בוא ילדה מתוקה. בואי. ביי ביי קטנטונת שלי, ביי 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 ביי, תעודי פה יד שרון. יופי, שלום ילדה חמודה. בת כמה? ארבע? יופי, ילדה גדולה. תחזיקי בבקשה מקל. ואיך קוראים לך? כן? חמודה, אני רוצה שאני ואת נעשה קסם ונראה עכשיו מי השם בכביש, הרמזורים או הנהגים, בסדר? אז בואו נעשה כסף. חמודים, בואו נגיד שזה רמזור, אפשר להכניס פה את היד, לראות לכם כמה שהוא שקוף ויפה. בשלב ראשון, נכסה על הרמזור בצורה כזאת, ונראה לכם כמה שאפשר לכסות עליו, וכמה שאפשר להראות לכם שוב כמה שהוא שקוף ויפה. אור ירוק נמצא בתחתית הרמזור, אנחנו יודעים שנוסעים. אנחנו יודעים שבאור טוב צריך להתכונן. ובאור אדום מה צריך לעשות? לעצור. שימו לב, ירוק, צהוב, למעלה, אור. אדום. ועכשיו נכסה על הרמזור בצורה כזאת. חמודה, בואי תתני בבקשה שלוש מכות פה לרמזור, ותגידי לו לא לעשות תאונות. לא לעשות תאונות. יופי! בואו נראה ילדים, מה קרה לרמזור כאשר הילדה המקסימה הזו אמרה לו לא לעשות תאונות? אנחנו רואים שילדים ש... מה? מה זה? קרון זאת? הרמזור התאפר! האדום שיתנתי למעלה נפל למטה, למה? יכול להיות שהאדום רוצה להיות למטה? יכול להיות שהרמזור התאפר? אני מבולבל? יש לי רעיון! אני עכשיו מסדר אותך! אני לוקח את האור הצהוב! אני לוקח את האור הירוק! ואת האור האדום ילדים, אני אשים אותו פה בצד. ועכשיו אני אכין רמזור מיוחד לכל הנהגים האלה שאוהבים לנסוע באור אדום. אני אראה להם מה זה! אני אכסה על הרמזור. ושוב ילדים, אור ירוק אמרנו ש... נוסעים. אור צהוב אמרנו שצריך להתכונן! אור אדום אני לא אשים בפנים. את האור האדום אני אכניס פה בקופסה לבד. אחד, שתיים. מה יש בפנים? תכניסי את היד באמת, תגידי לי מה יש בפנים? שום דבר. כולנו רואים את האור האדום ילדים? נכניס אותו פה פנימה. בואי אליי חמודה שלי. תתני לו שלוש מכות עכשיו ותגידי לו לא לעשות תאונות. עוד פעם חמודה, אני מבקש ממך לא לצאת מזרם. עוד פעם, פעם אחרונה, קדימה. עכשיו הבנתי למה קיבלתי זרם. אני חושב שהקובייה האדומה הפכה להיות צבע ירוק.
אתם לא תאמינו, אבל תמיד תוכלו לראות אותה, בבקשה, בצבע ירוק. אם אתם גם לא רואים שום דבר, מה אין כלום? אוי ובוי, אז תמחו לה כפיים, תעקוביה חזרה לפה. לא, אוי שבא! תודה רבה לך, ילדה מתוקה. טוב. ילדים חמודים, אני רואה שזה כולם נשמעים, עוד 10 דקות אנחנו נצאים להפסקה כולנו, בסדר? אז זה קצת מפריע לי שקמים, אז בואו 10 דקות כדי שלא נוציא את הילדים מהרצות. אני רוצה מהבנים ילד שובב, יש לנו ילד שובב? איפה הבנים שירימו את היד? איפה הבנים? אין לו! ואיפה הבנים? הבנים לא רוצה לי ילד שעוד לא השתתף? בוא ילד, בוא. בוא ילד מתוק אתה, בוא. בוא. כן, בוא מותק, בוא ילד מתוק, בוא ילד. חמודי, בן כמה אתה? בן אבא. בוא, אתה ילד גדול. איזה צבע המכנסיים שלך? יופי, חמוד שלי. איזה צבע המיקרופון שלי? אדום, איזה צבע הז'קט שלי? והחולצה שלי? יופי, אתה ילד מתוק! אתה יודע צבעים נהדר, כל הכבוד. ויש לנו פה עוד ילדה חכמה שיודעת צבעים גם? מי עוד לא הייתה? אני! אני לא! בואי אליי, בואי. אני לא! רגע, בואי בואי כזה אגב. כן, שלום ילדה חמודה, בואי לידי. הם קוראים לך? שיר. שיר, תגידי לי חמודה שלי, את כמה את? בת 3 תעמוד פה, בואי מתוקה, את עומדת פה לידי, בסדר? אז יש לנו ילדה שקוראים לה? שיר. שיר, וילד שקוראים לו? אסף. אסף, נמחל על כפיים! שני ילדים שיודעים צבעים נהדר! בבקשה. אנחנו נתחיל עכשיו עם הילדה המתוקה שקוראים לה שיר. ידיים אחורנית. גם את ידיים אחורה, תעמדי פה. תגלי לכל הילדים, מה את רואה פה בפנים? מטפחת אדומה. מטפחת אדומה, איזה מתוקה. איזה צבע מטפחת? צהוב. מה? שיר? אני מקודם לא שמעתי מה שאמרת לי. איזה צבע מטפחת? אדום. עכשיו, אני לא שמעתי אותך מקודם, איזה צבע זה? שיר, בבקשה ממך לדבר אך ורק אמת. בסדר מתוקה? אני יודע שאת ילדה מתוקה, איזה צבע זה? צהוב. מה? את בטוחה שזה צהוב? את מדברת אמת? כן? אז איזה צבע זה? אדום. מה? מי משקר? כן, תחזיקי מאוד את מקל, עכשיו תראי מתוקה שלי. תני לי פה 3 מכות, תגידי יום הולדת שמח. עוד הפעם. יום הולדת שמח. תגידי לי בקול רם את האמת, האמת, איזה צבע המטפחת? אדום. אני מאמין עכשיו רק לך, זהו זה. כי את אמרת אדום, איזה צבע זה עכשיו? תגיד לכולם בקול רם. אדום. אתם שמתם לב שהוא שיקר? אני יותר לא יבוא אליך, גמרתי. כי אתה ילד שלא מדבר אמת, אתה רק אומר לי צהוב כל הזמן, והמטפחת שלנו היא לא צהובה, היא בצבע אדום. נכון שיר? נכון. עוד פעם תגידי לכולם איזה צבע זה? אדום. אתה שמעת אסף? אני מבקש לך, תשמע אותו עוד פעם. איזה צבע זה? אדום. אתה שמעת? יופי. הילדים לא מאמינים כל כך. תכניסי את היד, תוציא את המטפחת האדומה. תסתכל, תעשה לי טובה. תסתכל, תסתכל. תסתכל, תסתכל. אתם ראיתם כמה שהוא שיקר? אתה ראיתם מה שהוא שיקר? אני ידעתי ש... מה אתם שואלים? מה קרה? מה? ידעת מה, אני יודע.
מה זה? איזה צבע זה? רגע, תני לי לראות מה קורה פה. מה? את אמרת אדום כל הזמן. מה יש פה בפנים אתה? כלום, ילד מתוק. שיר, סתם לי פה. שיר את הצבע הזה. תחזיקי את זה ביד. מה יש פה בפנים? כלום. אל תגידי יותר אדום. חמודה שלי, בבקשה ממך, זה צבע טוב. שימי מערכת המטפחת בפנים. אני יודע שאסף כל הזמן דיבר מהאלה טוב. איזה צבע זה? טוב. יופי, ילדה מתוקה. טוב, טוב, טוב. דבר, איזה צבע זה? תגיד לה בכל רם. אדום. אני איתך לא מדבר יותר, גמרנו. אני אדבר רק איתו. איזה צבע זה? איזה צבע? זה לא אדום. זה לא אדום. כל הילדים, לא תגיד להם, איזה צבע זה? אדום. אני אשים את זה מול העיניים שלך, איזה צבע זה? אדום. הוא נעלם, הנה, בבקשה, איזה צבע זה? אדום. ילדים, אני עכשיו לוקח את המטפחת, אני שם אותה פה, ואני אומר, אחת, שתיים, שלוש, גמרנו. אני איתכם לא עושה שום קסם, גמרנו. מה אתם עושים? לא. אולי המטפחת הזו שיגעה אותי כל הזמן, אני יודע. תצעקי חזק, יום הולדת שמח לשרון. יום הולדת שמח לשרון. ועכשיו תגידי לי מה את רואה בפנים? לא. לא. גם אתה בקול רם, תגידי מה את רואה בפנים? ביצים. מה? אתה מדבר על ביצים? מה יש פה בפנים? ביום. אני מקודם לא שמעתי מה שהוא אמר, אבל עוד פעם, מה יש פה בפנים? ביצים. עוד אומר לי תראה, עוד אומר לי. אני איתך לא מדבר יותר, גמרנו. אחד, שתיים, שלוש. אני איתך לא מדבר יותר, גמרנו. מה יש פה בפנים? מהר, תגיד לי מהר. אתה לא יודע, גם אני לא יודע. יופי, חמודי, אני נראה לי שבעוד שנה אתה תהיה תרנגולת. תרנגולת? גם יום הולדת של שרון, ואתה מדבר רק על ביצים. חמודי, מה עושה תרנגולת שהיא רוצה להטיל ביצה? תעשה לי קול של תרנגולת. קוקו ריקו. יופי, אתה. כשהיא מטילה את הביצה היא עושה... אתה כמוני? אני לא יודע. אתה תמצא קוקו ריקו? קוקוריקו! יופי, אני רק אשאל את שיר, מה יש פה בפנים? כלום. כלום, ילדה מתוקה. תשים פה רגל אחד קטן. ועכשיו אני אהפוך את זה למשיר אמרה כלום. אני אשים את זה את הסלטה. איתה קוקוריקו. קוקוריקו! יותר חזק! קוקוריקו! ופעם אחרונה! קוקוריקו! מה? אוי, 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 אוי! תעמוד ישר! תעמוד ישר! תעמוד ישר! מה הוא עשה פה, שיר? ביצים! מה, הוא הטיל ביצים? כן! ילדים, אם מישהו רוצה חביתה בהפסקה, הם יבואו אליי! תודה רבה! יפי, נמחא לו כפיים ילדים, תודה רבה לאסף הילד המקסים, תודה רבה. ולסיום, זה ילד שהוא לא בישור, כמו הילד האסף הזה שהיה לי עכשיו. לא, מי מהבנים? גבר קטן, אני רוצה עם מהבנים, מהבנים. נו, מי מהבנים? אתה רוצה את זה אליי? כן? בוא אליי, בוא. הנה, לא, לא. אותו יפקק, בוא אליי, בוא. בואי אני אגיד לך באוזן מה אני עושה, ותגידי מה אתה רוצה. הוא מוכן. בוא מותק, בוא, תעלה על הכיסא. איזה מותק אתה. איך קוראים לך? גל. ותמחא לו כפיים, בן כמה אתה? בן. בן. וואו, בטוש! אז הוא יצחיק אתכם עכשיו. תמחא לו כפיים! איזה ילדה אתה רוצה להזמין? מי מהבנות? אני רוצה אחות שלה. נו, את מי מהבנות אתה רוצה להזמין? את עדי. את עדי? או את אחות שלך. לא, את אחות שלך. לא,
לא, אז בואי אליי, בואי, ילדה גדולה, בואי, תעמדי בבקשה פה לידו. יופי! יופי, זו ילדה עם משתיק קול. איך קוראים לה? עדי. עדי, יופי. בדוקה שלי. יופי. ילדים, שימו לב. עמודים, בואו נחכה עוד שתי דקות בלבד. בסדר? בואו תחכו. עמודי, אני אהפוך אותך לכושר יפה, טוב? ליבו יפוך אותו לכסף. קודם כל, אני אתן לו פפיון יפה. בואי אליי. איזה חתיך. יש לו פפיון, תראה. אתם יודעים ילדים, שקוסם צריך גם שיהיה לו אוזניים סיפה גדולות. בני, תן לו כובע על הראש. בני, חול לו כפיים לקוסם הפתן. בבקשה, מועדת שלי, קוסם. בן, עדי שלי, אני אתן לך עכשיו כובע יפה, שתראי באמת גם קוסם את הלמד. בסדר, מתוקה שלי? כן? וילדים בשנה הבאה יצטרך לעבור לדבר קצת יותר גדול. יופי, ונמחא לכפיים! אני לא שומעת את תחיות הכפיים שלכם? חמודי, אתה שם לב שכל הילדים שמעים, אז רק תגיד לי מה אתה רוצה לשאול. מה אתה רוצה לשאול, חמוד? ענבים? תפוזים קולה? מתי? כן, הוא רוצה קולה, יאללה, בוא נשים לו קולה. ילדים, שימו לב איך אני נותן לו קולה. אני עכשיו הבאתי את הקול וקצת מים. איזה כן. ועכשיו, שים לב חמודי, תגיד הוקוס פוקוס, אני רוצה קולה. יופי, תטעם. תשתה ככה לגימה אחת טובה, תשתה, תראה לכולם איזה גיבור אתה, כן, עוד, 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 יופי, וקולה? מים. אז זה מים, תנסה עוד הפעם, אוקוס, פוקוס, אני רוצה קולה. עכשיו תשתה חצי מזה, קדימה, תראה לכולם איזה גיבור אתה. תראה עוד, עוד, הרבה, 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 הרבה. כן, אל תגיד לי משהו, תמשיך לשתות, קדימה. תמשיך לשתות, קדימה, עוד תפול עד הסוף. תראה לכולם איזה גיבור אתה בן 3.5 מחסל את כל הכל עד הסוף. תראה לכולם איזה ילד מקסים אתה, ילד גיבור, איזה מותק, כן, יופי. ואין לי שירה טיפה אחרונה. יופי, זה היה טעים? אתה לא מדבר? עדי, מה את רוצה לשתות? לא צריך. חמודי, הקוסם צמא, אני רוצה לשתות קולה. תן לי את הקולה חזרה. לא, זה קול. אתה שתית לי את הקולה, נכון? אז תפתח את הפה ותוציא את הקולה חזרה. קדימה, נו, תראה לי קולה. הוא אמר לי, אי אפשר. תפתח את הפה ותוציא את המים חזרה. קדימה, נו, קדימה. מה, אתה אומר לי, אי אפשר? אני אראה לכולם, לכל הילדים, איך אני מוציא לך את הכל מהפה, בסדר? תעמוד כאן רגל פה ורגל פה. עדית, תגידי לו את היד. עמודים, הייתי נחשים עוד חצי דקה, שוש, עוד חצי דקה. שוש, חצי דקה רב, ואנחנו עושים את זה. עדי, תתחילי לנענע לתייד את הילדים. קדימה. שימו לב ילדים, הפכתי אותו למשלימה. ושימו לב ילדים, איך המים עכשיו יוצא מהפה חזרה. הקוסם אומר, איזה כיף! אני חושב מהבטן. מפה אני אקח לו את הילדים? כן. בואי, תמשיכי לשאוף קדימה, ובואו נראה לי את היד אחרון. בואי, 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 מה זה אתה עושה לי? בואי, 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 ילדים חמודים, תודה רבה לקוסם הקטן, תודה רבה לעדי. נמחא כפיים לשרון, אני לא שמעתי את המחיאות הכפיים שמגיע לה. יפה מאוד. ילדים, יש לכם 10 דקות הפסקה. תבוכי אותה חזק חזק חזק. היא לא שומעת. מזל טוב! מי זה שצעק עם מזל טוב עכשיו? מי? תגידי לי רק מי צעק מזל טוב.
אתה גם מצביע. איזה ילדים חכמים. טוב, בואי חמודה שלי, בואי. בואי, אנחנו נעשה עכשיו קסם שאף אחד לא יאמין מה את מסוגלת לעשות. בואי לידי, בואי תגידי מהכיסא. לא לגלות מזוד. עדי. ביבי, תגלה נכון, אנחנו נמחא לה כפיים חזקות, חזקות. מי? שלי. זה נכון? אתם כל הכפיים! שלי, כל הכפיים. לא, לא נגיד שמות. כל הכפיים, אני רק לצביע עליהם. נו, קדימה. גם מהגן? בואי נראה. עכשיו, את צריכה לנשם גם את הילד החזור. ותגידי לי מי הילדה הזאת. לא מהגן. היא לא מהגן? היא לא תפסיק אותה. איזה ישיש את הכל. כן. איזה כיף של ילדה חמודה. אני עושה ככה. אני רוצה להצפיע אותה. שיער בפנים וכבר לפי הגובה שלה ונצודאי אותה. זה אתה ממשיך את זה. כיף. זה נכון? כל הבאים! זה כיף! שרון, עכשיו את מזמינה לי מהבנים. מי מהבנים? בגן? תזמיני אותו. תגבי רק על ילד ותגידי לו פה. שיר, זה נכון? כל הכפיים, כל הכבוד! איזה יפה מתוקה. ו... מהבנים. ותגידי לי מי הילד הזה. מי? זה נכון? כן! תמחו כפיים! יופי, כל הכבוד. ועכשיו נמחא לכפיים גם לשרון, תודה רבה. ולגעת חמוד, תודה. וגם אתה אומר הפרה מתה, מה אתה אומר? גם את תגידי היא הפרה מתה? כן. מה, על איך את רוצה להחזיק את הילדים? את תשבי חמודה. כן. ותגידי לי הפרה מתה? יופי, יש עוד ילד שרוצה? בואי חמודה, בואי נראה. בואי נראה. נראה מי יישאר עד הסוף יעשיק את הילדים הכי הרבה. תגידי הפרה מתה? יופי. איך חזק, קדימה. נו. הפרה מתה! יופי, זה היה בן, אתה חושב לי כבוד. עכשיו בוא מדהים, קדימה, נו. יופי, וגם את בהכן רוצה לשמוע הפרה מתה. מה? את לא, בסדר, יש לנו פה שני ילדים שלא אמרו בבך. עכשיו, תתחילי לצחוק, תצחקי ותגידי הפרה מתה. הפרה מתה. תצחקי אבל, קדימה, נו. לא צריך. תצחק עכשיו בכל רם ותגיד הפרה מתה. יופי, תצחקי בכל רע, קדימה, יופי, תצחקי ולהצחקי. אתם רואים אלי? אני רוצה איתך עוד ניסיון לחדתי, ואם את לא מפסיקה את הילדים, את יושבת. תגידי לי עכשיו הפרה מתה בריקות, תתחיל לרקוד ככה, תגידי הפרה. חמודי, תראה לכל הילדים איך אתה רוקד, ואומר הפרה מתה. נו, תראה לכולם, נו, עוד ככה. הפרה מתה! יופי! יופי! וגם את, יופי! אתם רואים? הם שמחים שהפרה מתה. ועכשיו, אתה עכשיו רוקד ריקוד בטן, בסדר? תגיד הפרה מתה. קדימה. הפרה מתה. כל ריקוד בטן. יופי! גם את חמודה, ריקוד בטן. יופי, וגם את. יופי. נראה עכשיו מי יצחיק אתכם הכי הרבה. חמודי, עכשיו תגידי הפרה מתה בשיא הטובים שלך. הפרה מתה! הפרה מתה! הלאה! ועכשיו ילדים, אני רוצה לראות אותם. עכשיו אתה מוריד כפיים ושם לה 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 ואומר הפרה מתה. לה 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 הפרה מתה. קדימה, קדימה, קדימה. יופי. ועכשיו השלב האחרון.
אתה עכשיו אומר לכל הילדים שבינגה אומר הפרמטר בצורות קראטה וואה, חה, חה קדימה, בצורות קראטה תגיד הפרמטר, בצורות קראטה קדימה, חה יופי, כן, הלאה, קראטה, קראטה הלאה, קראטה יופי, ועכשיו ילדים, בואי נראה מי יצחיק על זה מחיות. הוא מגיע למחיות כפיים. אני יודע, ולה מגיע מחיות כפיים? ולילד הזה מגיע למחיות כפיים? קדימה, גם אתה חמוד שלי, קדימה. ילד שלא יהיה ברכבת לא יקבל ממני הפתעה. גם את חמודה שלי, בבקשה. קדימה, כנסי לרכבת. נו, אז הוא קיים ככה. אז אתם תקבלי בלון. קדימה, תנו, תנסו לרכבת, יופי. עכשיו, ילדים, שימו לב, אני רוצה להגיד לכם דבר, ולא תגידו אחר כך שלא אמרתי. לכל ילד אני שם בלון על הראש. כתר. עם הבלון, אתם תפילו אותו על הדשא, הוא ישר מתפוצץ. ואתם לא תקבלו עוד אחד. אין לי מספיק לכולם, אני אתן לכולם, אבל תיזהרו, לדשא יש זרם סטטי והוא מפוצץ את הבלון. אז בבקשה, תיזהרו שלא ייפול על הדשא, טוב? עכשיו, הקטר שלנו... מה, את פוחדת מהבלון? לא צריך, אחר כך תהיה זה. בסדר. טוב, לא, נו, עדי, בואי אליי. שרון, סליחה, בואי אליי, שרון. לא נורא. לא נורא, עדי, תן למודד. כשאני משמיע לך עכשיו את שירי ארץ ישראל, אתה מסובב את הרכבת, אתה הולך לאט לאט ככה בהליכה איטית, ככה. אתה הולך, לא על כזה המנגינים האלה, ככה, מסביב, כל הזמן לנוע מסביב, טוב? אבל לאט לאט בהליכה איטית. ידיים במותניים, חולשיים, קדימה, שימו ידיים במותניים. והאורחים שלי גם יעזרו לי ו... לנוע, לנוע, רגע, תן, קדימה, לך קצת יותר מעט, תן, קצת, קדימה. לנוע, לנוע כולם, קדימה. קדימה לנוע, לנוע, קדימה, כולם! קדימה, קדימה, לנוע, לנוע, יותר מהר! קדימה, לנוע, לא לחזור, לא לחזור! יש לך בלון חורף, לא? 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 יש לך בלון חורף, לא?
קדימה לנוע לנוע, איזה קצר רכבת ארוכה יש לנו. קדימה ילדים שרוצים בלונים לכנס את הרכבת כולם, קדימה. קדימה לנוע לנוע, איזה כיף של הרכבת, איזה יופי. עכשיו כל הילדים לעמוד פה במרכז, כולם בואו להתפזר, קודם לעמוד פה. עכשיו שימו לב, הילדים שלא קיבלו שם זאת פעולה, שורה ראשונה. בואו לכאן. נו נו, קדימה, בואו מהר לידי. עכשיו ילדים שימו לב, אנחנו עושים עכשיו תחרות בריקוד דיסקו. הילד שרוצה את הכי יפה וקצה את הכי הרבה גבוה ומוחק לפיים, הוא יקבל ממני עוד בלון נוסף, אבל עכשיו אני אכין מבלון, אני אכין כלב יפה, בסדר? כדאי למעלה כולם, כדאי למעלה. Don't move.
מה זה? Thank you.
לך. תודה רבה, תודה רבה. אני רוצה שזה ספונטני, מבינה? אל תעשי, שושה, אל תעשי, תעשי רגיל. לא, אל תעשי רגיל, Thank you.
רוני. אבל זה נקי. שרוני, זה נקי מותק. תשים בצד, אני אשים. בוא תראה פרדלה.
לא! מה? מה את מצלמת לי? שלום, תשיב אותה, היא מסתירה את ליאור. נו יאללה, עכשיו נשיר. הנרות הללו, הנרות הללו, אנו מדליקים. תשאירי שרון, נו, מצלמים אותה. הנרות הללו, אנו מדליקים. על הניסים, נו על הנפלא.
כן. ליאור. Thank you.
הכדורים. תסתכל איפה. מה קורה?
תסתכל לפה שיש לך גם מצלמה שלו. מי עשר עושה? אחד, שתיים, שלוש. זהו. דבר אחד אני לא יכול להבין, איך בן אדם עומד ומקבל את הסכין ויש לו נשק ביד לא מחסל את הכל. הרגו ורצחו איש בסכנה. אבא! תגרימו אותי! ממגדל אשקלון. Mm-hmm.
רוצה? מה את רוצה? את רוצה את מה? מה את רוצה? את רוצה סליחה? את רוצה סליחה ליאור? שרון, תביא לה את הסליחה. את לקחת את המיטה שלה. כשמגיעים אל בן הזוג, בן הזוג קופץ כשמסתובבים, הוא קופץ מסתובבים וחוזרים בחזרה עד אל השפה. הזוג הראשון ששולח יד ונוגע במעטה הוא הזוג המנצח. לימור, לימור מהמזנון, נכון? אוקיי, שני הזוגות הראשונים הם רוני ושרה איריס. איך אתה מרגיש? הכל בסדר? מה כתוב בעיתון? מה כתוב בעיתון, ליאור? מה? תגיד לי בקול רם. עכשיו תוריד את המשקפיים. נראה? נראה את העיניים היפות של ליאור? תורידי אותם לגמרי, לגמרי. תורידי את המשקפיים. להוריד אותם עם הידיים, תורידי. לא צריך משקפיים, תורידי. תוריד את המשקפיים, ליאור. תורידי אותם. ככה. היי, לא רוצה להוריד אותם. אה, אתה מתוכנן. לא. מה? אוי, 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 אוי. שלום הקפה. בואי, בואי רגע, בואי תראי. בואי. בואי ליר, בואי. מה? Mm-hmm.
תשאירי, הייתי באפולה, הייתי באפולה. תשאירי, תשאירי לי אמא. נראה לך אחר בטלוויזיה, נו? תשאירי. הייתי באפולה, הייתי באפולה. אבל תסתכלי לי אמא. שקט. זהו, מספיק? Bye-bye.
אני מצלם אותך. כך שתתחתני, אני אראה לילדים שלך, איך שבגיל שש, את מתלבשת לבד. טוב? יופי. תעברי, נו? תעברי. כן. שתפנו כאן את השטח כי הוא מיועד לכיתות א'. אז בוקר טוב למורים, להורים, לתלמידים ולכל משפחת בורחו. מפריע לי שם, סיסי, אני מבקשת כל ההורים אחורה עכשיו, אני רוצה קצת שקט. זה מפריע שם הרעש בדיבורים. יופי שהן משתוללות. Yeah.
למשל, אני אשאל מי רוצה מתנה. מי שיגיד ראשון, אני... רגע, לא שאלתי, רק שאני אשאל, תקשיבי. תשמעי, תודי, מה קרה, את בוחדת? שיהיה לך שם פיתה? תשמעי, נשאלתי, תגיד, לא יקרה לך כלום לטוסי. תשמעי רגע, מה אתה אומר? למה את מצמיחה עליך? קרה לך, תוריד את זה, לחייך. נשמע לך, זה סתם לי. זה היה בדיחה שאמרתי שהם לוקחים את זה ולא מחזירים, מה פתאום? אז בוא נשאל. מי רוצה מתנה? פחד, יאו. מי היה ראשון? לא ראיתי. מי רוצה מתנה? מי אמר ראשון? אני.
ראשון, ראשון, אחרון, כולם אחרונים, יפה מאוד. טוב, אין ברירה, צריך לעשות משחק, ואז נחליט מי יזכה. בואי נתחיל. אוי, יש לי רעיון, יודעת מה? זה לא פייר לעשות משחק אחד שני. נעשה כמה משחקים, ובכל משחק, כי זה לא פייר שאחד ינצח ויקח את ההפתעה, נכון? נעשה הרבה משחקים, ואז יש סיכוי לכולם לזכות, אפילו לך, אפילו לך, אפילו לכולם. אז איך עושים את זה? אנחנו נעשה משחקים, ואני אתן נקודה. מי שיהיה לו הכי הרבה נקודות, אתם יודעים לספור 1, 2, 3? אז למשל, אתה יושב יפה, נתת לך נקודה אחת. אם יהיו לך המון נקודות, אתה תיקח את ההפתעה. אולי יהיה ילדה שם, אולי יהיה ילדה, אולי, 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 כל אחד. מוכנים? בואו נתחיל עם משחק זיכרון. התפקיד שלך, את יודעת מה אתה... יתר, אני יודע. את תהיה השקשוקה, מה זה חשוב? העיקר, את יודעת מה התפקיד שלך? נתחיל עם משחק זיכרון. נכון, אמרתי, לא, זה מתנבלם לי בגלל זה. שימו לב, אנחנו מתחילים משחק זיכרון. אם אני אומר אחד, אתם צריכים לענות לי חה-חה-חה. בוא נעשה ניסיון. אחד. בוא, רוצה להצביע. פשוט לשלב ידיים ולהגיד ביחד חה-חה-חה. בוא נעשה ניסיון. אחד. נהדר, עוד נקודה לך, וגם לילדה הזאת. עוד נקודה וגם עכשיו. ואם אני אגיד שתיים, אתם צריכים להגיד ולעשות ככה. טק, טק, טק. בואו נשמע אתכם. שתיים! יש, לא, איזה זכר אותו. זוכרים? אחד זה בלי ידיים, לא להתלבלם. ואחד! לא, מה אתה עושה ככה? אה, היא הולכת זבובים. נכון שני דברים זה לא בעיה לזכור? ריוויזיה. נראה אם תזכרו דבר שלישי. אם אני אומר שלוש, אתם עולים ביחד, ביחד אבל, היי, הופ, בוא נראה. שלוש! למה את אומרת קטשופ? אמרתי היי הופ, לא קטשופ. שמעת אותה, היא אומרת קטשופ. אז יפה, יש לי רעיון. בואי נעשה את זה עם מוזיקה. לא. מתאים לך? נהדר, אתה בית, קדימה, ומה, בטן? קאבי! בטן! עשיתי חור באף! סליחה, בטור, תגיד, נו, באוזן, באוזון, באוזן. את רוצה לשמוע שאני יודע להגיד את זה לבד? כן? כן. בבקשה, אל תעזרי לי. אני חושבת שאני לא יודע להגיד את זה. זה לא מתחיל, זה כואב. אני אגיד לבד, אל תעזרי לי. בבקשה, אני אומר לבד. קול, את אומרת לי אפילו עוד. את לא תעזרי לי לבד. מי שעוזר לי נותן לו נקודות מאכפתים. כולם בבקשה, את לא אומרת לי אפילו מילה. כולם, אפילו את תתני לי משפט, ואפילו אל תעזרי לי, אפילו, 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 אפילו את תתני לי ברז. לא ברז, בואי. רמז, רמז, אני לבד. כולם בבקשה להכין את הקרקע, לא קרקע, רגע. שני רגע, אל תגיד את המילה הזאת ואני אגיד מה שאני יודע. כולם בבקשה להכין את ה... כפיים. את רואה, זה לא בעיה. ואם שומעים מוזיקה, מוכנים? כפיים. לפי קצב המנגינה. וגם אם עובר לכם זבוב, תעשו ממנו פיצה. ועכשיו, כולם ידיים למעלה? לא נפחד, זה לא שוט. עכשיו, אתם שרים יחד איתי. מי ששר מקבל עוד נקודות, 10 נקודות, 20 נקודות, שיהיה לכם בהצלחה, וככה מתקרבים אל ההפתעה. זוכרים? חככה, טק טק טק, אי פופ, ידיים לפנים, יחד איתי, בבקה. תודה. מי שטוב לא מסמך שיצחק, מי שטוב לא מסמך שיצחק, מי שטוב לא מסמך, מי שעשר נקודות, מי שאילם שר וגם כפיים שיצחק, מי שטוב לא מסמך, עשר נקודות לך, מי שטוב לא מסמך שיצחק. מי שאור לא מסמך כף ממך, מי שאור לא מסמך כף ממך, מי שאור כפיים לך, מי שאור, יופי, אז 20 נקודות, מסמך כף ממך, מי שאור לא מסמך, מי שאור לא מסמך, מי שאור לא מסמך כף ממך. עכשיו היי הופ, מי שאור לא מסמך שיקרא, מי שטוב לא מסמך שיקרא,
שיורו ותפר את הכפיים של כולם גם לשיר מתוק שלי שיקרא היי שטוב לו מספר, מי שטוב לו מספר שיקרא רגע, יש לי רעיון. נכון שזאת מסיבה שמחה? בוא נעשה את השיר הזה בצורה מצחיקה, מי שטוב לך. למשל הלכו לי רגליים, איזה ביטול איה! איה! לא קראתי לך, איה. תגידי לי, את השתגעתי? למה את יושבת עליי? את יודעת שאת הפחדת אותי בגלל איך קיבלתי כאב ראש בבטן? למה את השקת עליי? מה זה לך? אה, לאה קוראים לה. לאה, לא נכון, לסבתא קוראים לאה, לא לך. נכון, סבתא? זהו, ידעתי. תגידי לי, למה את יושבת עליי? תפסיקי לדבר יפני. יש לך מזל שאני אוהב אותך, אם לא, איך נורס עלייך, נורא? תגידי לי, רציתי לשאול אותך, יפה, אלו יפה, איך קוראים לך? נכון, תגידי, איזה מסיבה יש פה? יום חתונה? לא, לא, מה פתאום, בר מצווה. איזה יום? יום הולדת. אה, יום הולדת. ידעתי. את יודעת למה ידעתי? תשאלי אותי, מושיקו, איך ידעת? זה לא גלידה, הצבלתי לה, זה רק דומה. את יודעת למה ידעתי שיש פה יום הולדת? אני אגיד לך למה. כי כשאני נכנסתי, הסתכלתי למעלה, ראיתי את כל הכישתות, איך קוראים לזה? כישתותים! זהו, את כל הכישויים האלה בגלל זה. כישתותים! בדיוק. ואחי, אחי, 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 את יודעת למה ידעתי שיש פה יום הולדת? אני אגיד לך למה. כי אני ראיתי את הבנים, תראי, זה יפים וחתיכים. אחר כך ראיתי גם את הבנות יפות וחביתות בגלל זה. מה, לא חביתות? יפות וחתיכים, חתיכים. חתיכות! חתוכות, בדיוק. חתיכות! חתיכות קטנות, נכון. איזה מתוכות. ותגידי לי, למי יש יום הולדת? ליאור! לליאור, מזל טוב ליאור. מי זאת ליאור? אי! איפה ליאור? תראי ליאור. אוי ואבוי לי, איזו טעות עשיתי ואני ישבתי עליה. כמעט עשיתי ממנה פיתה. אוי לא נעים לי, אני צריך לבקש סליחה, נכון? כשעושים טעות צריך לבקש סליחה. וזה לא בושה לבקש סליחה, נכון ילדים? גם אתם יודעים לבקש? אז אני אבקש סליחה, זהו, מזל שיש. לא, תגידי לי, בת כמה את? בת ארבע! אה, בת ארבע! איזה יופי, איזה גיל גדול. תגידי, פעם ראשונה שאת בת ארבע? כן. התחדשי. תגידי, בת כמה נולדת? אף פעם לא שמעתי על גיל כזה. איזה גיל מצחיק. היא נולדה בת... לא נורא. העיקר, חברים, שיש לה יום הולדת, וכל החברים החמודים והמתוקים והחמוצים... והחמדות. נכון, נמצאים כאן, תכין את הידיים, בואו תשאירו יחד איתי, כי היום למסיבה, רק תביטו מי שבא. מוכנים? גם הסבתא יבבה, אהלן ומרחבה, מי שבא ברוך הבא. איפה ידיים? אני רוצה לראות את הידיים. מביאים לי מתנות, גם דולות וקטנות, מניחים הם בפינה, ויוצאים אל הגינה, מנשקים את אחותי, ובאים לצפות אותי, ובאים לצפות אותי. אתן, סבתא. אני יכול לדבר על אבי אליהו איזה מכה קיבלתי פה בישראל אני לבד, רוצים לראות? הם חושבים שאני לא יודע לדבר, תראה איך אני אלך איזה מלאב
איפה מחיאות הכפיים לקסם שהיא עשתה?
במתכונת, בואי, תעמדי כאן עם דבר קצת יותר. בואי, תראו איזה ילדה סימפטית, איזה חיוך יש לה, איך אני אוהב את החיוך שלה. שימי לב ותוקולי, תסתובבי עם הפנים לשם, עמוד דום, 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 איציק שלה אדום. שימו לב, תעמדי ישר, ידיים בצדדים ככה. אנחנו נמדוד לה את ה... אה, היא לא מתכוונת את המשך. אה, רגע, אף הכפתור שלה, תפריע לי. אל תזוזי, אני אמדוד לך את הכתר, אני יכולה לשבת על הכיסא שלך עכשיו? מי יודע מה זה? כתר, לא, זה בצימוש. אני לוקח את הדר ומכניס את הבצימוש? שלום. נכון, זה דג. זה דיל! רביל! מנה! דיל! דג! שמיד הדג שוב נצמוד. ואז, שימו לב מה יצא מזה. מננה. זה ברבור. זה לא סתם ברבור, זה ברבור עם נזלת. נסדר את הזנב לברבור שלנו. גבירותיי וגבירותיי וזהו, זה הכתר של המלכה שלנו, איפה מחיאות הכפיים לליאור? כולם כפיים, מה זה? שימי לה ראש פה, שימי לה ראש. שימי לה, את רוצה להניח את זה על הטלוויזיה? הנה, בבקשה, שמתי את זה על הטלוויזיה. ועכשיו מרגה יש... אני יודע מה זה, אני לא יודע שזה טמבליזיה, אבל אתה מתאים בכיסא שלנו. טוב, כי אי אפשר למחוא כפיים, כי המלכה איננה והכיסא המלכותי שלה. או, הנה היא פה, בוא נקבל אותה במחיאות כפיים, את יום הביתה. בבקשה, היי, רגע, תצאי. מספיק. כרטיס צהוב אני רוצה. אתה קייטר. תשמעי רגע, מה זה פה? מה זה? לא, זה חניה לכתר שלה. הנה, אני לוקח את הכתר, שם אותו בחניה, ונוציא מפה שאת שופשים. ואפילו לפרח יש פה מקום מיוחד. אה, מה אתה אומר? בואי, שבי מלכתי. איזה כיסא של מלכה. מה? גם את מלכה. מי שעומדת להשם? מלכה? עכשיו את מלכה, את יכולה לבקש מה את מבקשת? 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 אופניים! תביא באופניים עוגה! איפה אני אביא לאופניים? לא, הסתבכתי עכשיו. Thank you.
מה אתה צוחק כמו תירס קטן? אתם לא הבנתם את המשחק, פסל לא זז ולא צוחק. יופי, עשר נקודות, יופי של פסלים. הבנתם את המשחק? מי שאמר כן, הוא לא הבין, כי פסל לא עונה. בהצלחה! שרון, קודם כל את ענית והפסולה, שנית כל, היא הייתה למעלה והיא ירדה. אמרתי להישאר במקום, אם את למעלה תישארי למעלה. ואל תגידי לא יכולה, את ניסי? איזה תירוצים יש לה, לא יכולה, היא אומרת. בהצלחה לכולם, וטובי. זה בשביל השטיח אני עושה את זה, לנקות אותו נהדר עכשיו. אמא, ראית איך דופקים שטיח? תלמדי, בשיטת חצי. יאללה, אני אומר לכם, הופ! אין לך ברקסים. כולם להוציא את הקרחים שהבאתם. לא הבאתם? לא. שתייה הבאתם? לא. הם חושבים שבאו למסעדה, לא הביאו כלום. את הכנת להם כיבוד? כן. איזה מזל. טוב, אתם יודעים מה? יש לי רעיון. אתם תתכבדו, יגישו לכם. אבל יש פה שופטים, ארבעה, שמסתכלים על כל ילד וילד, מי שיושב יפה. תאכלו לכם בתי אבות, בתום הארוחה, אתם יודעים מה יש לנו כאן? הפתעה, לא, הפתעה. יום, שאני אספור, אחד, שתיים, שלוש, אני מקווה את הנרות. מה זה היה? לא, תצמידי, תצמידי, תצמידי את האזור הבוער לזיקוק. שושי, תצמידי! תצמידי, את לא מצמידה, את חולמת. שלום. שלום. אני בא, אני בא. Yes. Hey, shake it, shake it. Call a hug.
שם ריצ'רד בבן, תנו לי ליאור להתקרב, לזוז, לזוז הצידה. איך קורה? אני סופר עד שלוש. מה קורה לסיפור כזה? יפה, אמרתי לך, עוד חצי שקל היית קונה סוגה לב. ליאור תתקרבי, שהזיגור יגמר, אני סופר שלוש. ואת מקבלת עליה עוד, תביאי משאלה בליבך, ואנחנו נתפלל שהיא תתגשם. זה תיגמר לך? לא! לא! אלף זה עובד טוב. ליאור, מוכנה? רגע. אתם מוכנים לברך אותה? שיהיה לך בה. איקון? אחד, שתיים, שלוש, וכבוד, ליאור, לבד לבד, תקבלי את הנרוש, עפו, עוד פעם, כן, תמשיך, תמשיך, עוד אחד, ו, וכולם, שש, שש, אמן, ליאור, בואי לכיסא שלך, וכולם יושבים מהר, על השטיח, הנה הכיסא שלך, תעשו את הכל, תעשו את הכל,